על האין סוף זמן שהתודעה שלך קיימת, את חובת הכל, את כל הצורות. אבל בו זמנית, יש אין סוף כמוך שנעים. אז מה קורה? אז את תמיד חובת הכל. תמעט אותי. כאילו אם נגיד, יש, נגיד שאת נעה, סתכלי, את נעה, וכל פעם נותנים לך מקצוע אחר. מקצוע אחר. עכשיו, את נעה במקביל בעוד יקום, ונותנים לך מקצוע אחר. במקביל עוד יקום, מקצוע אחר, ולא דלו מקצוע אחר. זאת אומרת שתמיד בכל המקצועות, אילו מצד היקום הזה, אני אהיה בכל המקצועות על 100 שנה. נגיד שיש 100 מקצועות, כל שנה מקצוע. מצד היקום הזה, אני כל שנה מחליף המקצוע. בגלל שיש לנו 100 יקומים ו-100 מקצועות, ובכל אחד מקצוע אחר, אז אני בכל שנה עושה את כל המקצועות. זאת אומרת, אני בכל שנה עושה את כל המקצועות, בו זמנית. זאת אומרת, בכל רגע, אני בכל מקרה, בין סוף יקומים, אני חווה את כל הצורות. אז בכל רגע זה מאוזן. נכון, אבל ביקום הזה זה מתאזן לך כאילו, זה כאילו אחד לרוחב ואחד לאורך. לכן, אין לך איפה לברוח בדיוק. איפה תברח? מה אתה עושה? איפה זה קיים בכל מקרה, כך וכך זה קיים. כי בן אדם אומר, אני רוצה אחרת. אתה רוצה אחרת. זה קיים בכל מקרה. זה כבר אחרת. זה גם אחרת, וגם להתשנה זה יישאר ככה בכל מקרה. אני אומר, הצלחתי להתפטר מהבעיה. מה שהוא לא קולט, שהוא נשאר ביקום אחר עם אותו בעיה. אבל גם זה שהוא התפטר מהבעיה, נוצר לו בעיה. אבל בחושים שלו... גם אם הוא התפטר מהבעיה, הוא אומר לפחות החלפתי בעיה. מה זה בחושים שלו? כי את בחורה מנוכרת, שמתנכרת לעצמך. אני מסביר לך שביקום אחר, את עכשיו סובלת. שלא אני, זה לא אני, את מתנכרת. מה את מתנכרת לעצמך? אני מסביר לו שאת סובלת. תפסיקי להתנכר. מה, זה שאת לא רואה את עצמך, זה לא אומר שאת לא קיימת שם? אומרת לו, אני לא רואה, לא קיים. מה לא רואה, לא קיים? תראי, הנה, סתכלי, את רואה, הנה, הוא מציב לך. אני אומרת לו, לא רואה. מה את לא רואה? מה, את עיוורת. עכשיו, מי אמר שאני צודק? מי אמר? אני. סביר שאפשר לבדוק. להפעיל את השכל, את הקודקוד, להפעיל. אם הכל אחד, אם אתה חוקר, אתה בסוף מגיע לאחד. אז אם הכל אחד, אז מהצד של האחד, הכל קיים, ואז מתוכו אני אופציה. מה עם כל השאר? אבל כל השאר קיימים. יש אחד. מצד האחד, אני כל הזמן הכל. ועכשיו יוצאת אופציה שקוראים לה, אני יושב פה. יוצאת אופציה, אני נמצא שם. יש את כל האופציות. ואני רק אופציה מתוך אינסוף אופציות. כאילו אם אתה תופס את עצמך כאיזה משהו ממשי, זה אני, ואין עוד מלבדי, לא שטוב לי או שלנו. אם אתה מבין שזה אחד, אז אתה תמיד רואה את הכל. אתה כאילו מצליח לראות, אתה כאילו, זה לא שאתה רואה את עצמך פה, אתה כאילו מצליח לראות את עצמך פה, אבל מבחוץ, מהמקום שבו יש עוד את כל המצבים לידך. כן. לא, היא מתפצלות חלקית, סתכלי. לפני הכל, אני לא יכול לראות עצמי. אין כלום. ואז נוצר פוטנציאל אינסופי. והפוטנציאל אינסופי נוצר משהו. עכשיו, אם אתה עומד במשהו, אתה אומר, אני עכשיו טוב לי או לא טוב לי. אם אתה הולך לכלום, אני לא יודע מה הייתי. אבל אם אתה מסתכל על המצב שלך, מהפרספקטיבה של פוטנציאל אינסופי, אז אתה לא רואה רק את עצמך, אתה רואה רק את עצמך, כאילו אתה לא רואה רק את עצמך עכשיו, אתה רואה את עצמך עכשיו, אבל אתה כאילו רואה, הנה אני אוכל, הנה אני שותה, הנה אני טייס, הנה אני, וכאילו, ואני, זה רק אחד מהאופציות ברשימה של האופציות. כאילו, תדמיין את כל האופציות, והנה זה אחד מהאופציות. זה לא כאילו, הנה יש פה עולם. מה זה לא משנה? יש הכל בכל מקרה. זה לא, לא, זה לא יש פה עולם. הנה יש פה עולם, אין פה שולחן. כי אז אתה מסתכל על זה רק מהמקום של כרגע אני לא רואה. אבל אם אתה הולך טיפה צעד אחד אחורה, אתה רואה את השולחן, אבל אתה רואה לידו גם את הכל. אתה יכול להשלים, איך אומרים, השלם את החסר, דמיין, אתה רואה הכל. כי מצד האופציה, אם אתה מסתכל על זה מצד האופציה, אז אתה אמור לראות הכל. כי אתה לא רואה את עצמך כנפרד, אתה רואה את עצמך כאופציה בתוך רצף. תגיד, כשאת מסתכלת על הקיר, את כאילו אומרת, כרגע יש פה קיר, אבל את רואה את זה כאופציה. אומרת, אני רואה את זה, כשנגיד אני רואה את זה כאופציה, פירושה אני רואה גם את שאר הדברים. רק אופציה אחת. כן. לא, ברור שזה רק אופציה אחת, אבל את רואה ליד זה את שאר הדברים. עכשיו, ואם את הולכת עוד צעד אחד אחורה, אז את לא רואה בכלל את הפיצול.
אני לא יודעת שום דבר, אני אפילו לא ראת את האופציות. מה אתה רואה שם? כלום. כלום. עכשיו, בשביל הסיפור, אז ברמה המדעית, יש את התיאוריה של יקומים מקבילים, שמה שהם טוענים במחקרים שלהם, הם בסוף יגלו את זה במוקדם או מאוחר. אז הם טוענים, שכמובן שזה חלקי מה שאני מסביר כאן, אבל בתיאור הם טוענים שכל פעם, מה תורת הקוונטים אומרת, לפי מה שהם מבינים שהיא אומרת, הם מבינים שתורת הקוונטים אומרת, שלפני שתורה עם משהו, הוא נמצא באינסוף מקומות. כל דבר. נגיד, אתה מסתכל, לפני שהסתכלת, זה באינסוף מקומות. אז הם אומרים, כשהסתכלת, יחליט להיות פה. ואז הם אומרים, ומה קרה עם האופציה השנייה? אז יש תיאוריה שאומרת, אתה יודע, בכל פעם שאתה מסתכל, גם נוצרים שני עולמות. לפי סך כל האופציות. כאילו, מה שנקרא, הגל, או מה שזה לא יהיה, קורס לאינסוף אפשרויות. ואתה, אחת מאפשרויות. זאת אומרת, כל הזמן קיימות כל האופציות בכל מקרה. אתם נגיד שאני מראים את זה, עכשיו יש את האופציות, לא שאני אראים את זה יותר, לא שאני אעשה את זה לפה, שאני אעשה את זה לפה. מה שהם טוענים, כשאתה עושה ככה, עכשיו היקום מתפצל לאין סוף. כי ביקום אחד עשית ככה, ביקום אחד עשית ככה, ביקום אחד עשית ככה, כל יקום משהו אחר. אתה כאילו מתפצל כל הזמן אין סוף, והם טוענים עוד דבר שלפני שעשית ככה, גם היה באין סוף. מסקנה, אתה טיפה שלושה צעדים קדימה, הכל קיים כל הזמן, ואני אחד מהאופציות. הנה לך עוד צעד אחד אחורה, אין הבדל בכלל בין, בין מה, בין האופציות ואז משום דבר. מה הבנתי? שבעצם כל האפשרויות קיימות תמיד. ומה שאני חווה זה רק אפשרות אחת. מה שאני חווה עכשיו, כרגע. אבל תחדדי, שאת מסתכלת על הדבר הזה, לא מתוך מקום של... אני אחרי האופציה, אלא אני כאופציה. זה לא הנה יצא מכוח אל הפועל, אלא אני עדיין בשלב של האופציות. אם נגיד אנחנו לוקחים את זה לזוגיות, באנלוגיה לשאלה שלך, אז זה לא אני רוצה רק את האופציה הזאת, זה אני הולכת אחרי האופציה הזאת, אבל מתוך המקום שאני עדיין רואה שזה רק אופציה. יש, אני חושבת שאני חייבת לעבוד, חייבת זוגיות. אז אני רודפת אחרי זה. ויש, נכון, אני רוצה זוגיות, אני רודפת אחרי זה, אני אפילו אוכלת ושותה, וגם אופציה שאני לא יכול, אוכלת ושותה, אבל אני רואה את זה כאופציה. אני עושה את זה בפרספקטיבה של יש אופציה כזאת, יש אופציה כזאת. עכשיו, אתה לדוגמה. נגיד בן אדם אומר, יש אופציה שאני אתעסק בתקליטים, יש אופציה שאני כדורסל, יש אופציה שאני אעבוד, יש אופציה שאני אנוח. עכשיו, אם בן אדם חושב, שכשהוא עושה משהו, הוא חייב לעשות את זה. אם עכשיו אני עובד, אז אני רק עובד. אז הוא לחוץ, מה, אני רק אעבוד? מה עם שאר האופציות? אם עכשיו אני נגן בגיטר, רגע, מה עם שאר האופציות? מה, אני לא יודע מה את שאר? לא יודע, אז הוא לא עושה לו את זה ולא את זה. בדרך כלל. או שהוא עושה, אז הוא מוכזב שהוא לא עושה את הדברים אחרים. אבל מה שאני אומר, זה תעשה את מה שאתה עושה, אבל אל תסתכל על זה מתוך מקום. עכשיו, אם כשאתה עושה את הדבר, נגיד, אתה בוחר לעבוד בזרוק מקצוע? אתה בחוד. נגיד, אתה אומר, אני אעבוד בתור שף. דוגמה. עכשיו, אם אתה מרגיש טוב רק בגלל שאתה שף, אז אתה אומר, רגע, אולי אני מפספס להרגיש טוב בגלל משהו אחר. אולי אני מפספס משהו אחר. אולי אני מפספס משהו אחר. אבל אם אתה אומר, הטוב שלי הוא מבפנים. שווה. ואחת מהאופציות זה להיות שף. אז אני יכול להיות שף. אבל אני לא תלוי בזה. כי אם אתה חושב בראש, אני, איך אני אהיה מאושר? אני אהיה שף. אתה מה זה מפחד? אתה אומר, ואולי אני אהיה מאושר, ואולי אני אהיה מאושר, ואולי אני מדוכה. אז אתה לא יודע, בסוף אתה גם לא שף, אתה גם מדוכה. אבל אם אתה אומר, אני אהיה מאושר מבפנים בכל מקרה. ועכשיו יש אופציה להיות שף, יש אופציה כזה, יש אופציה, מה בא לי? בוא נוכל, מה זה משנה? הכל טעים באותו מידה. אתה יכול להגיד הכל מה באותו מידה, זה לא משנה. אבל זה שווה, אני יכול לזה, יכול לא לעשות. מה אתה מבין? רק תראו שבסוף הכל מתחבר, כי הרב של האופציות מתחבר אפילו לרמה של הבחירת מקצוע. אם אתה אומר, אם אתה מפריד את הדבר, את הבפועל, יש בכוח ובפועל, אם אתה מפריד, אתה אומר, לא, זה פוטנציאל וזה ממשי. אז אתה נכנס בממשי, ואז אתה אומר, רגע, אבל מה עם כל שאר האופציות שהפסדתי?
אבל אם אתה אומר, לא, מקור הכוח שלי הוא בראשון, שווה. אז אני שואל פסק, אתה פסקה, אז אתה לא מפסיד את השאר. כאילו, אם אתה הולך לעבוד כטבח, אבל אתה חווה את זה כדבר אופציונלי, אז טוב לך. אם אתה חווה את זה כמחויב רע לך, מה זאת אומרת? אם אתה אומר, אני אהיה שף, זה מחויב שאני אהיה שף, כי אם אני לא אהיה שף, אני אהיה אומלל, אז אתה אומלל. אבל אם אתה אומר, אני אהיה שף, כי אני רוצה להיות שף, ולא מחויב שאני אהיה שף, כי גם אני לא אהיה שף, אני אהיה מאושר, זה רק אופציה שאני אהיה שף. אני יכול להיות מאושר גם בלי להיות שף, גם בלנוח הבית. אני יכול להיות מאושר גם בלהיות נכה, חולה, גוסס. זה רק אופציה לעשות את זה. אז אתה עושה את זה למקום של אופציה, יש לי בחירה לעשות. ואם אתה אומר, אני רק, אם אתה אומר, אני מחויב לעשות את זה, אז אתה לא רוצה. אתה מצומצם. אם אתה אומר, אני יכול לעשות את זה, מה הבנת? ואם אתה חושב שאתה חייב לעשות את הדבר, אז אתה אומר. כי אתה כל הזמן מפחד. אתה תלוי. אתה, ולא רק זה, אתה גם מפחד, אולי אני מאבד משהו אחר. אולי אני מאבד משהו אחר. אבל זה פחד. מה? אולי יש משהו יותר טוב. כן. כן? מה הפתרון? לנסות מה? דברים. אבל מה המקור הכוח שלך צריך להיות? מהראשון. שטוב לי. מהמקום של השווה. מהמקום של השווה. אפילו אל תגיד טוב לי או לא טוב לי. תגיד, אני שווה לי. עכשיו יש אופציה לעשות, יש אופציה לעשות. אל תיכנס אפילו לטוב או לא טוב. תיכנס לטוב או לא טוב, הסתבכת. תגיד, לא טוב, לא רע. שווה לי זה. אל תגיד כלום. שטוק ותעשה מה שאתה רוצה. טוב, את הבנת את התשובה? הבנו את הנושא? עכשיו אני אחדד את זה עוד פעם. אם בן אדם באמת בטוח שזה אחד, באמת בטוח בזה, אז הוא לא באמת ממהר. לאיפה אתה צריך להגיע? זה שם. הנה, אתה אומר איפה אתה רוצה להגיע. מה אתה רוצה? אתה רוצה לנסוע? אין לך נסוע. את לא רואה. מה את מפחדת? להתגרש? הנה, את גרושה. מה את רוצה? את מפחדת למות מחר? הנה, בעולם הזה את נתה מחר. מה שאת רוצה קיים כבר. לאיפה אתה רוצה להגיע? לאיפה אתה... מה אתה צריך להספיק? יש לזה בכל מקרה זה קיים. אבל אם היית מספיק חכם להבין את זה, אז לא היית עושה שום דבר. אז היית חווה את זה. אם היית מספיק חכם להבין את זה, אז היית חווה את זה. אז לא היית חווה שום דבר. כי אם אתה תחווה שאתה כל הזמן הכל, אז אתה לא חווה שום דבר. אז כדי שתוכל לחוות משהו, אתה צריך להיות טיפש. צמצם. צמצם, ואז אתה אומר, לא, מה פתאום, אני לא שם, אני צריך להגיע לשם. או שוכח, שוכח, עולה. נכון. הבנו את העניין. תקלטו, זה שאתה מגיע למצב שאתה באמת רואה את עצמך בדבר ההוא הבא. כאילו, נגיד שאתה רוצה משהו, נגיד, את אומרת, אני רוצה להצליח בקריירה, לא יודע מה, ואת רואה, הנה, זה קיים עכשיו, מה אני צריכה? הנה, הוא ביקום שלי כבר עושה את זה. למה אני צריכה להתאמץ אם אני כבר ביקום שלי מצליחה לעשות את זה? ונגיד שיש לך איזה בעיה, ואת אומרת, נמאס לי מהבעיה. את אומרת, אבל בכל מקרה אני אשאר איתה. הנה, אני נשאר איתה שם. וגם אז לדוגמה, מהפרספקטיבה הזאת, גם לא שייך להתאבד. איפה אתה מתאבד? אתה עובר ממצב למצב. אלא מה? שיש גם את הפרספקטיבה שאתה לא מבין את זה. אז אתה כן מתאבד. יש את כל הפרספקטיבה. יש את הפרספקטיבה שאתה מבין שזה אחד. בתוך כל האינסוף צורות, יש צורה שמבינה שזה אחד, וצורה שלא מבינה שזה אחד. יש גם את זה, יש את הצורה. יש את כל הצורות. ויש צורה שעדיין שואלת מה התכלית, ויש צורה שאומרת מה זה מה התכלית, יש לו כל כל הזמן, וזהו. אין חיים שם בשמש. נכון. יש אחד שאומרת מה התכלית, מה התכלית, מה אני אעשה, מה אני סתם חי, לא מתאים לי. לך, של הכל. אבל זה שקר מה שאת אומרת, למה? כי אין איך אומרת, אם את מרגישה טוב, לגמרי זה לא מעניין. כאילו, מה? מה התכלית שלך? לשבת על הכיסא ולשאום בשביל מה? זאת התכלית. לא מתאים לך התכלית הזאת? נשאל בנצות, לא מתאים לך. אני אלוהים אומר לך, אתה יודעת מה התכלית שלך? כל המשבת ולשאול, מה התכלית? מה התכלית? זה התכלית. תראי, אנחנו צריכים בשחקנים הכל. אנחנו צריכים שיהיה לנו הכל. ישבנו, חשבנו, חשבנו, אמרנו, אנחנו צריכים מישהי שתשב כולם ותשאל, מה התכלית? מה התכלית הזאת? אמרנו, טוב, למי ניתן לתפקיד?
לא. זאת התכלית שלך. זה כמו אחד אומרים לו, מה התכלית שלך בסרט? התכלית שלך בסרט זה לעמוד ולהסתכל לשם. זאת התכלית. אני צוות, אנחנו מנהלים את העולם, אנחנו צריכים מישהו שיעמוד וישאל, אבל מה התכלית? מה התכלית? נתן לך את התכלית. לא מתאים לי התכלית. אתה אמרת על כל הזמן אלוהים, מי אמר שיש אלוהים? תכף נתך על התשובה בנפרד. אנחנו כל זה בפני עצמו. בסדר, נסיים את הנושא הזה, נעבור לנושא הזה.